חיילים נרתמו פה לעזרה קהילתית ועזרה פרטית ליישוב באר מילכה. דובר פה על אולי כמעט 10 אתרי עזרה ובנייה, מפינת מחזור ותחנת הסעה, ריצוף בין המועדונים, גזיבו, פינות ישיבה פזורות בכל חלקי היישוב, איזושהי לטאה גדולה מצמיגים מתחת לדיונה. אנחנו משתדלים, כן, עם חומרים מקומיים. הצד השני זה גם עזרה בבנייה פרטית, ויצא פרויקט לתפארת. אנחנו נבנה לנו גשר איתן מפלדה וברזל ובטון משוריין, וכשהוא יהיה אל החוף מחובר, אז אנחנו למטה נבנה לו נהר. זהירות, בונים כאן זהירות, בונים כאן זהירות, בונים כאן זהירות, בונים. העמותה היא עמותה להתיישבות בגליל ובנגב. אנחנו נמצאים בנגב, אנחנו מתעסקים בהתיישבות. באר מילכה יישוב חדש, יישוב מתחזק, ואנחנו באופן טבעי מוצאים את החיבור לתוך המקום הזה. לדעתי זה דבר ממש חשוב, לעזור לאנשים שממש כבר דה פקטו מתיישבים בנגב. אנחנו נבנה לנו יחד מגדל שיצמח ויקבע וירקיע אל על, ושכל מגרדי השחקים בסביבה רק בקושי יגיעו לו עד הצבא. זהירות, בונים כאן זהירות, בונים כאן זהירות, בונים כאן זהירות, בונים. באנו בגדול כאילו להפיח קצת רוח במקום ולהוות איזשהו כוח שיעזרו בנו. כל מה שזה אומר מבחינתנו, כל מה שצריך לעשות פה, אז אנחנו רתומים לעשות את זה. מבחינתי מההוויה של להיות חלק מהעמותה. חוץ מזה שזה גם כל האחדות פה ביחד, והתוצאות הן מדהימות. אנחנו בעצם נהנים לעשות את זה, זה כיף לנו, טוב לנו שילדים ישתמשו בזה. וזהו, ואנחנו פה בשביל לעזור, מה שצריך. אני חושב שבאמת צריך להמשיך להתיישב, שעוד לא סיימנו את ההתיישבות שלנו בארץ. זה משהו שאני שם על עצמי כמטרה להמשך החיים, אחרי האוניברסיטה. אנחנו נבנה לנו בית קטן עם חצר וגדר ועם שער לבן, ויהיה בחצר גם ארגז של חול ו8 ילדים ישחקו בתוכו. אני פשוט התרגשתי מאוד בכל דקה לעבוד איתך. היה לי הצלחה גדולה.